אתה אמר לספור לעוד 1, 2. טוב, יובל אבישר. כן. חלפו 5 שנים. נכון. אנחנו באולפן החדש. בת כמה את? 11. נו, ולמה הגענו לפה? לעשות לי אולפן. מה את רוצה לעשות במסגרת האולפן? לתמוך באבא שלי. אז מה את יכולה לספר על האבא שלך? אבא שלי הוא אבא אחד מהטובים בעולם. חכי, זה ארמונד, הטכנאי. מה העניין עם ארמונד? בסדר, יקירי, איך אתה? כן. כן. תקשיב, אני זורם איתך לפי המצב האישי שלך. אני אמנם בראשון בוקר לא נמצא פה, אולי אני יכול להשאיר לך מפתח, אבל מה שנוח לך לא רוצה להעמיס עליך. אני אשאיר לך מה שנוח לך, אני אשאיר לך את המפתח, מתי שנוח לך. אני 5 דקות מהמקום, קרוב אליו. כן? אתה רוצה לקבוע שם עוד 15 דקות? סגור 15 דקות, אנחנו שם, סגור. סגור אבא, ביי בינתיים. טוב, קיבלנו שיחה חשובה מארמונד הטכנאי, שחיכינו לו מהבוקר. אז מה את עוד יכולה לספר על אבא שלך? אבא שלי הוא אבא אחד מהטובים בעולם. אבא שלי הוא לא כמו כל הפוליטיקאים, הוא אומר את האמת, והוא יביא, ואני מקווה שהוא יביא, ואני מאמינה שהוא יביא שינוי טוב לעיר הזאת, כי צריך אחרי 30 שנה. זהו. תפרגני לנו קצת, קחי את השיער שלך לאחור, שנראה את הפנים היפים שלך. אומרים את זה כמו זון, זה זכר ונקבה פנים. יפים, יפות. נהוג לומר יפות, אבל פנים זה ריבוי של פן, ופן זה זכר. אז מה עוד? מה את חושבת שמיוחד בקמפיין הזה, להבדיל מהקמפיין הקודם? אני חושבת שהקמפיין הזה, אז אני מאמינה שננצח, ואני גם רוצה את זה, להבדיל מהקמפיין הקודם. למה לא רצית בפעם הקודמת שאבא ינצח? כי הייתי ילדה בת 7, והיה לי עוד אחים קטנים, שעכשיו הם גם כבר גדלו, ורציתי שאבא יהיה איתנו, כי החיסרון היחיד שהסתכלנו עליו זה אבא פתאום יהיה ראש העיר, או לא יהיה איתנו בית. אז רציתי שהוא יישאר איתנו. אתם מבינים מה זה תשובה בוגרת? תשובה אותנטית? יפה מאוד. טוב, עכשיו אנחנו נלך לארמונד. נחבור אליו כדי שישלים את ההתקנה של כל כבלי התקשורת במטה. כן. טוב, יש עוד לך איזה סגיר, משהו לסיום? כן. ב-31 באוקטובר צאו להצביע. טוב, נשחזר כמו פעם שעברה, אני בא למלביש לך איזה נשיקה. כן. אתם רואים איזה אבא זה? אז זאת יובלי, שרצתה לעשות אולפן עם אבא, ואולי בקמפיין הבא היא גם תהיה איזה מנהלת קמפיין שלי, או מראש מטה צעירים. אני אהיה רקדנית עד אז. רקדנית. טוב, אוקיי. אז שיהיה לנו שבת שלום. שבת שלום. רגע, להוסיף ג'ינגל? כן. או קריינות? מה את אומרת? כן, קריינות. קריינות. טלפון זה לא מפסיק לצלצל.